טוב, חלק 5 נראה לי. תראית אותי? לא. אוקיי, בקיצור, אנחנו לא מפה, אופיר, בואי. עכשיו אנחנו הולכים מדרך שדוד שלי הקטנצ'יק יכול. בוא, ליאו. יד? אתה רוצה יד? תביא לי יד. טוב. מה זה לא יודעים מה לעשות? טוב חברים, אנחנו מנסים למצוא את כולם. יואו חברים, עכשיו מצאנו אותם ממש שם. ואנחנו... אימא'לה, פה זה ירידה, אני מפחדת. שהוא יבוא, אני אתפוס. ליאור, בוא. בוא, תראה. תביא לי יד, תביא לי יד. לא. טוב, יאללה. אמא. די, אני אתפוס.